ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, היום אנחנו מראיינות מישהי שקרובה לליבנו. אני לירז. אני דנה. ואנחנו הולכות לדבר על נושא הגירושין שהוא חשוב והוא נפוץ, ואנחנו ניכנס לאיך המוראיינת שלנו חוותה אותו. שאלות מעמיקות, תהיות ועלת מודעות זה אנחנו, אז בואו נתחיל. כן, קדימה, תציגי את עצמך לקהל הצופים. אני אנטונינה. אמא שלי, חבר'ה, אמא שלי מוערכת, מתארחת אצלנו בפודקאסט, אורחת כבוד. ממש מתרגשת. גם אני. בואי ספרי לנו איך את קשורה בכלל לנושא שלנו. אני ילדה להורים גרושים, ואני גרושה בעצמי. נכון מאוד. כבוד. טוב, קדימה. איפה גדלת? תתחילי לספר לנו איפה גדלת, מה העניינים. בתוך בית, בגדול. אוקיי. בעיקרון, בקצרה כזה, וככה... כן, כי בכל זאת אני יודעת שלא גדלת בארץ, אז בואי תספרי למאזינים שלנו. לא נולדתי בארץ, אבל גדלתי פה מגיל 6, שזה רוב שנות חיי, ונולדתי באוקראינה. ששואלים אותך איך היית מגדירה את עצמך, אוקראינית או ישראלית? ישראלית חד משמעית. באמת? חד משמעית. וואי וואי. טוב, ולנושא, בת כמה היית כשההורים שלך התגרשו? ממש ממש התגרשו על הנייר, שאני הייתי בת 14, והם היו פרודים רוב שנות חיי. כן, את אומרת שהרגשת את זה הרבה לפני, זה היה... הם היו פרודים, הם היו פשוט, כל אחד ניהל זוגיות משלו, כל אחד ניהל חיים משלו, פיזית, כאילו ממש ממש לעשות את החותמת בבית משפט, להתגרש, הם עשו כשאני הייתי בת 14. נשמע קשה, מייגע. מה עזר לך לשמור על יציבות ורגש חיובי? מה עזר לי? כן. אז חברות, התאמנתי בספורט, הספורט הרזיק אותי. וואו. באיזה גיל התחלת להרגיש את הפירוד הזה, את הריחוק בין שני ההורים שלך? וואי, בגיל מאוד מבוגר. מבוגר? כן, כן, מאוד מבוגר. זאת אומרת, הם היו כל הזמן אחד עם השני, אחד ליד השני, כל הזמן... כאילו, אני גדלתי עם הורים גרושים, לא גרושים. זאת אומרת, גרושים על הנייר, אבל כאילו בפועל הם היו מאוד קרובים. זה ימי הולדת ביחד, אפילו ימי הולדת של אחד של השני. וזה הרגיש לך כמו משפחה? חד משמעית. כן? בוודאי. בטח. אז חוץ מהמסמך, את אומרת שלא הרגשת שום שוני, מבחינתך יש לך אבא, אמא, ואתם תחת אותו קורת גג. נכון. וואו, מדהים ממש. יצא מצב שנאלץ לבחור בין ההורים, בין צעד, ותני לי דוגמה לסיטואציה. כן, בעיקר להעביר מידע, או לקבל מידע על ההורה השני. לקח לי הרבה זמן גם למתן את זה. להבין שאני עושה מה שטוב לי, ואני לא צריכה לבחור צד. אני עושה מה שאני מרגישה נוח איתו. וואו. ואפילו שהמצב המשפחתי לא היה כל כך חדש, כי אמרת שהם היו פרודים כבר המון שנים, לפני הגירושים. איך קיבלת את זה כילדה, שפתאום אומרים, אני ואבא שלך מתגרשים? נקודה. וואו, שמחתי. באמת? אחד ההחלטות הכי חכמות שלהם, באמת, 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 באמת. כילדה גם שמחת, או שזה בדיעבד? לא, לא, זה עשה להם טוב. וואו. כן. אוקיי. איך הסביבה שלך קיבלה, ראתה את הנושא של הגירושים? את התביישת להגיד שהם גרושים? להתבייש לא, להגיד לך להתבייש, אבל זה לא היה מקובל. לא היה באותה תקופה, לא. גם כשאני בעצמי התגרשתי, זה עדיין לא היה כזה נפוץ כמו היום. הרגשת יחס שונה כלפייך, בגלל שההורים שלך גרושים? כן, היום פחות מייחסים לזה חשיבות, אבל למשל בצבא, אתם אפרופו אחרי צו ראשון, אבל בצבא פעם היו מתייחסים לזה, היו מורידים על זה ניקוד. פרופיל, על הורים גרושים? לא, לא, קאבה, על קאבה. אבל היו מורידים על זה. וואו. ואיך הרגשת שהקאבה שלך הייתה נמוכה ובאמת לא... היא לא הייתה נמוכה, פשוט מבחינת, כאילו קאבה זה קבוצת איכות, מבחינת הרי איזה נתונים יבשים, זה העיר שאת גרה בה, נתונים הסוציו-אקונומיים, כאילו מלא דברים. נכון. ואחד הדברים שמחשבים שם, זה כאילו זה הורים גרושים, באסה. כן, היום כבר לא עושים את זה. היום כבר לא עושים קאבה, אני שמחה כל כך, זה מעולה. אני לא מבינה למה המצב המשפחתי כל כך קשור ליכולות שלך, כי את יכולה להיות כוכבת, גם אם את גרה בפתח תקווה, אפילו יכול לבוא לטובתך, העניין של הגירושים. אני כל כך מסכימה. כן. את סיפרת שאת גרושה בעצמך. נכון. אז יש דברים שאת לוקחת איתך כילדה להורים גרושים שעוברת גם את התהליך, את אותו התהליך. מה את לוקחת עם עצמך או... עוברת את אותו תהליך. זה לא עוברת, כבר עברתי, אנחנו 12-13 שנה. גירושים, אבל זה מתפרס לכל החיים. את כל הזמן בתקשורת עם הגרוש במיוחד שיש לך ילדים. גם נכון, אבל יחד עם זאת אני מעדיפה,
כשאני התגרשתי, אני אמרתי שאני האדם האחרון בשושלת הנשית מהצד שלי. רגע, מה זאת אומרת שושלת? תסבירי לנו פה. אז אני אסביר. אז אני גרושה, אמא שלי גרושה, כאילו הורים שלי, מן סתם. סבתא שלי גרושה. טוויסט, אבל אוקיי. זה סבתא שלי גרושה כי הם רצו להוציא הטבות מהמדינה, באוקראינה עוד אז, זה בזמנו. והם חיו עד, כאילו סבא שלי נפטר מזמן, אבל כאילו הם חיו עד היומו האחרון ביחד, כן? הם התגרשו כאילו לא על מובן הנייר. וסבתא רבתא שלי, היית קוראת סבתא לזה רבא כללה שלי? משפחתית? סבתא, לא. כי את יכולה להסתכל, נגד סבתא רבתא שלי, יש לה 5 ילדים, מ3 גברים שונים. וואו. סבתא חגגה בזמנו. אבל זה לא היה מקובל. כן, האומץ עובר בגנים, מה שנקרא. ואז אני כאילו מסתכלת עליו, ואני אומרת, וואו, כאילו היא אישה חזקה ושנויה במחלוקת שלא שמה. כאילו כזה. זה מדהים אני שהגירושים מבחינתי. עוברים כל כך הרבה דורות אחורה, כשזה היה ממש לא מקובל. אז אני החלטתי שאני, העברה הבין-דורית האחרונה. זו הייתה ההחלטה שלי כשאני התגרשתי, וכשאני מעבירה לילדים שלי, אם הם יבוא יום והחליטו להתגרש, זה לא יהיה מבושה, זה לא יהיה ממקום, זה יהיה ממקום של חוזק וממקום של רצון לעשות אולי דברים קצת אחרת, אולי, זאת אומרת, זו החלטה שכן יכולה להתקבל, אבל זה לא יהיה ממקום של זוגיות לא טובה. כאילו, זאת אומרת, מתגרשים את הרגשת שאת התגרשת בגלל סיבה לא טובה? אני הרגשתי שאם אני לא מתגרשת, אז אני מוותרת הרבה יותר, על הרבה יותר דברים, מאשר אם אני נשארת איתו. מובן לגמרי. כן. אני מרגישה אני חושבת שהרבה מאזינים יסכימו איתך, ויזדהו איתך עם התחושה הזאת, זה משהו מאוד נפוץ, שכנראה עובר על מלא אנשים שיסכימו איתך. כן. לקח לכם הרבה זמן להגיע להחלטה הזאת? ההחלטה יוצאת לפועל אחרי שהיא התקבלה. אחרי שהיא התקבלה. מצד אחד, משניכם, איך זה עבד? זה ההחלטה להתגרש בדרך כלל במצד אחד, שמציע את ההחלטה הזאת לצד השני. בדרך כלל. בסיפור שלי זאת הייתי אני. למרות שבפנים הרגשתי שגם אצל הצד השני יש כאילו מקננת איזושהי החלטה כזאת או אחרת. גם אם היא לא יצאה בצורה ורבלית, כאילו. אבל לא. וברגע שזה בא ממך, הייתה הדדיות, את הרגשת שהוא התנגד למה שהוא אמר, או מה היה? כן, הוא לא רצה. זאת אומרת, כשאנחנו התגרשנו, עדיין היה את הסטיגמות האלה של הורים גרושים, של אתה גרוש ואת גרושה, כאילו הוא התבייש בזה לעומתך. אני לא יודעת להגיד לך בוודאות, אני חושבת, יכול להיות, אבל מצד שני, כאילו, יכול להיות שגם זה היה מין, כאילו, תחושת כישלון כזה, אני לא הצלחתי, כאילו שלא. אז אני בהחלט חושבת שזה היה צעד נכון לשנינו, אבל בסיטואציה הזאת. אז את לא מתערבת כמה שאפשר. אני יכולה להיות תמיכה, נטו, בלבד. אני מסכימה עם ההצהרה הזאת, ממש. זהו. מה את עושה כדי להגן על הרגשות של הילדים שלך? מהגירושים, מהחיים? לא מספרת להם כלום. סתם. אני מתווכת להם המון. גם כשהיו קטנים, הייתי מתווכת להם הרבה, מלא, מדברת איתם. היו פעמים שהייתי... לא מסתירה מהם. לא מסתירה מהם. יש דברים, שוב, יש דברים שילד קטן לא יכול לבוא ולהגיד, להבין את הסיטואציה, אז עצם העובדה כי אני בן אדם בוגר, סליחה. בוגר. 39 בכל זאת. צעירה בנפשה. אז אני יכולה לתווך להם את הסיטואציה בדרך שיהיה כאילו בגובה העיניים שלהם. אז זה כאילו זה... אז לשתף אותם, להיות איתם. כן. היו פעמים שבהם הייתי מתעקשת, פשוט הייתי יושבת ומתעקשת, שהם יגידו מה הם מרגישים והם לא היו רוצים להגיד. ואז... נשמע קצת קשה. כן. קצת קשור. יש דברים שאת לוקחת מההורים שלך, שהם עשו איתך בתור ילדה? כן. לוקחת או לא לוקחת? לוקחת ולא לוקחת. ברור שיש דברים שאני לוקחת ולא, הרוב לא. כי ההורים שלי הם קצת, בחינוך שלהם שונים מהחינוך שלי.
אני פחות מעלה מסכימה. לעצמך. אני פחות מסכימה עם החינוך שלהם. החינוך שלהם הוא יותר כזה של כביסה מלוכלכת, לא מחפשים בחוץ, והנורא כזה להסתתר ולשמור, וזה זה מאוד פגע כאילו במהלך הגירושים, הדבר הזה של לנסות לשמר על הצד השני. לא, אני בעד להיות אמיתיים, כנים, עד גבול מסוים. זאת אומרת, לא צריך הכל, אבל לתת את התמונה הגדולה, כאילו, לתת איזושהי הבנה מה הכיוון, כן לאן הולכים. לסנן את התוכן שאת נותנת להם, אבל שכן הם יהיו בטוחים ויציבים ברור, כן. במקום ש... כי אי ודאות, המקום הכי מפחיד בעיניי אצל ילדים זה הדמיון. ואסור לתת לדמיון לפרוח. משהו במקומות אישי? כאלה. משהו אישי אצלך, שאת אומרת שהמקום הכי מסוכן של ילדים זה... חד משמעית, דמיון? כולם. תחשבי שאת בדמיון שלך יכולה להגיע למקומות, כאילו, את יכולה לעמוד על גג העולם, את זאת מכין אומרת אותם מין ביד הזה. overthinking כזה. כן, למה? ממש ממש לא בריא. אוקיי. אז מה את כן לוקחת מהם? אני לוקחת מהם, אני אגיד לך מה שאני התגרשתי, אני חשבתי בתמימותי, שאני אהיה כמו ההורים שלי, שהגרוש שלי, לא יודעת, יתחתן, לא יתחתן, יהיה לו עוד ילדים, יהיה לו משפחה, שאנחנו בימי הולדת של ילדים, אני אזמין אותם, לי יהיה זוגיות, whatever, לא משנה. כאילו, אני כאילו חייתי באיזה ללנד כזה, שכאילו כולם יהיו כמו ההורים שלי, אבל זה לא קורה. כן. מה הכי חסר לאמהות, גרושות או לא גרושות, לפי דעתך? תמיכה רגשית. חד משמעית. כן. יש סיטואציות בחיים שאת אומרת, וואו, כאילו, וואו, איך בא לי עכשיו לשתף מישהו, וואו, שמח, עצוב, לא משנה, אז כאילו, וואי, איך בא לי, כאילו, איך אני רוצה, כאילו, עכשיו, וכן. איך את רואה להיכנס לזוגיות חדשה אחרי הגירושים, להביא מישהו הביתה חדש לילדים שלך? את זה את יכולה לשאול את הבת שלי. החיבור עם הילדים הוא חשוב עד גיל מסוים. זאת אומרת, אם הם היו בני 5, 6, 7, 8, 10, 15, לא 15, 15 זה כבר גדולים. אם הם בגילאים שהם כאילו קצת יותר נדרשים לדמות, אז כן, זה חשוב. אבל בגילאים שהם נמצאים עכשיו, 15 ו-17 אותו, אז כאילו זה פחות כזה, את יודעת. זה יותר הזוגיות היא בשבילי. כן. זאת אומרת, אם הם יקבלו אותו, לא יקבלו אותו, פחות רלוונטי. זה לא שעכשיו אנחנו גרים באותו בית. 18 זה כבר תכף עצמאי, זה בכלל לא לקחת חלק, אז... לא, לא, זה חשוב. לא נכון, זה חשוב. ברור חשוב שזה חשוב. שיהיה קשר טוב, שיהיה זה. אבל אני לא אייחס לזה אותה חשיבות, כמו למשל שהייתם הרבה יותר קטנים. כאילו זה לא יהיה משקל אצלי. הייתי קוראת לזה דווקא יותר בגרות, מאשר כי הסתכלת על זה שונה פעם. גם פעם חשבתי שכאילו מה פתאום עוד זוגיות זה רק להתחתן. היום לא, נשמה, תהיה בבית שלך. אני בבית שלי. ניפגש מדי פעם. אז את לא מאמינה שאת תנסי מחדש מתישהו בעתיד. קשה לי לראות את זה, קשה לי. אהוב ליבך מגיע עכשיו לדלת שלך, כאילו מציע לך נישואים. אין בעיה, תביא את הטבעת. מתי נתחתן? נראה. עוד 5-6 שנים, נראה מה קורה. לגמרי. את מרגישה שאת חווית את הגירושים יותר טוב מאשר שהילדים שלך חווים אותו? בתור ילדה. תסבירי את השאלה. אתה בתור ילדה. אוקיי. לא. לא. למה? לא. כי התקשורת בין ההורים היא אחרת. התקשורת בין ההורים שלי, לבין התקשורת ביני, לבין הצד השני, היא אחרת לחלוטין. למרות שהם היו ביחסים טובים אחד עם השני, והגיעו למהולדת וכדומה. כן. כאילו, זאת אומרת, הקשר שלי, אני אגיד כאילו פה קצת זה, אני זוקפת לזכותי הרבה מסיטואציות במהלך הגירושים שלי, לקשר של הילדים שלי עם אבא שלהם. אני זוקפת לזכותי. כי אם לא, אני הייתי מתערבת והייתי לא הייתי מתווכת את הסיטואציה, ככל הנראה הקשר לא היה קיים היום. כן, ככה זה ברוב המקרים. יש פה המון שאלות השוואה, אני חייבת להגיד. אני חושבת שאת גם מתארת את הילדות שלך ואת ההורים הגרושים, בתור הורים גרושים, מין הייתי אומרת מושלמים, אבל... לא. זהו, אז אני לא. בטוחה שלא, כי הורים גרושים, היה איזה קונפליקט או משהו, אז מה שמעניין אותי זה מה באמת... פאק אחד שאת יכולה להצביע עליו, שאולי ההורים שלך, או לתת למאזינים להבין שגירושים זה לא באמת חוויה קסומה כל כך, וכן זה חוויה קסומה. זה חוויה קסומה לילדים, אני מסכימה לגמרי. אני לא יודעת אם לילדים, אבל זה חוויה קסומה בשבילי גם, חיים שלי, אני לא יודעת מה את מדברת. אני מאוד נהנית להיות בסטטוס. אני מסכימה.
לא בתור גרושה, אבל מסכימה. אבל כן, תני לנו משהו שלמדת מהמערכת יחסים, מבחינה שמשהו לא היה טוב שם, או ששמת לב למשהו שהיית משנה. אם היית אם. פחות לשאול שאלות על הצד השני. הם כל הזמן התעניינו כאילו באופן... אחד בשני, כן, כאילו מה וזה, ואיך אבא, ואיך אמא. מתקשרים דרכך. כן. מרגישה שהיית אשת הקשר שלהם. אני לא יודעת אם יש... כאילו, הדברים היו מובנים, כאילו, הם היו גרים אחד ליד השני, כאילו, זה לא שנסתר הדברים, אבל כאילו, ניואנסים קטנים, כמו למשל, לשאול שאלות את הילד, לא רלוונטי. למה? כן. תיקנת את זה כן. איתך עם הקשר איתך בין הילדים? חד משמעית. וואו. כן. היום למשל מאוד מאוד משגע אותי למשל, אם מערבים את הילדים. גם לראות את בכל זה מיני מהצד. דברים. לאו דווקא נגיד הורים גרושים. יש הרבה גורמים שמערבים ילדים בשביל להשפיע על מה למשל? מורים. מורים. סליחה. בתי ספר, מורים, מלא. גם לרעה וגם לטובה. בעיקר בשביל, כאילו סוג של מניפולציות כאלה קטנות כאלה, שאני פחות מתחברת אליהן. מבינה אותך. בתור מישהו שחוותה את המניפולציות האלה. אין צורך. ממש ממש מיותר. מסכימה איתך. טוב, מה האתגר הכי גדול שהתמודדת איתו? דום דום דום. האתגר הכי גדול בתור ילדה או בתור אימא? אני אגיד בתור אימא. בתור אימא עם ילדים וגרושה, נתונים. האתגר הכי גדול, וואו. באמת העניין הזה של הרגשי. היה סופר חשוב לי שהילדים שלי יצאו בריאים badass. בנפשם. badasses, באמת. היה חשוב לי שהילדים, עד היום חשוב לי. חשוב לי שהילדים שלי ולדחוף אותם, וכל מה שהם צריכים, כאילו, בקטע של לקדם את עצמם, ולהאמין בעצמם. איזה אימא מדהימה, ממש. תראו מי מדברת. תמשיכי. אז זה מאוד חשוב לי. העניין הפן הרגשי, בין אם לתת מענה, בין אם זה חברים, בין אם זה... עד היום, יש דברים שאני מסתכלת, יש דברים שאני רואה, ויש דברים שזה... לפעמים אני אומרת, לפעמים אני לא אומרת. אבל לעצה תמיד פה. מה? לעצה תמיד פה. תמיד. היית מעדיפה להעניק לילדים שלך משפחה רגילה, עם שני הורים נשואים? לא. לא? את מרגישה ש... כאילו, זה בגדול היה רעיון. בגדול זה היה רעיון שהתחתנתי. כן. אבל לא. לא. ילדים להורים גרושים הם יצורים פנומנליים. אני אסביר. יצורים. פנומנליים. אני אסביר. הם יודעים לתווך בין אנשים, הם יודעים לגרום לדברים לקרות, בגלל שהם עוברים בין שתי בתים, בגלל שהם לידרים, אימא'לה. הם יודעים לעמוד על אני שלהם. לא יכולה להעיד, אני פשוט עוקבת אחרי כל מה שאומרים לי, אני... יש להם, פשוט, אני חושבת שילדים להורים גרושים, הם גדלים להיות מנהלים. אוקיי. טוב, אז תודה למאזינים, תודה לך שבאת לנו לפודקאסט, שהרחנו אותך, מטורף. מקווה שחזרתם עם מסקנות לגבי כל הנושא הזה. ויש לך מסר סופי ככה לכל ההורים הגרושים שבקהל. כן, אני חושבת שהיום הגירושים הם כמו יד קלה מדי על ההדק. שנייה, כן, יש מקומות שבהם אפשר לתקן, שכן אפשר לעשות, שאפשר לעשות את המאמץ הזה של זה. הורים גרושים זה לא מילה רעה, וזה לא מילה טובה, אז כאילו זה סטטוס, זה כאילו זה משהו שהוא... נתון שטחי לגמרי. לגמרי, אבל יחד עם זאת, כאילו אם יש אופציה של כן עוד קצת, כאילו לא לרוץ, למהר. כן. לא למהר, אבל לא לפחד גם. בדיוק. אז חבר'ה, לנסות לפתור את זה קודם, לפני שאתם ניגשים לגירושים. בדיוק. וכן. טיפול נפשי זה לא כללה. בבקשה. טיפול נפשי. תודה לכם. בכיף. עדיין רואים אותנו, רק שתדעו.